עוד פחות מחודש תארך בחיפה תחרות מלכת היופי של ישראל לשנת 2010. עד התחרות אנחנו נכיר כאן כמעט מדי יום שלוש מתמודדות. היום אנחנו מארחים את עדן, אנה וסיוון. בוקר טוב. בוקר טוב. מי תזכה? עדן. סיוון. אנה. נעבור אחת אחת? לא, כן. אנה. בת? 17 וחצי. מאיפה? מכירת ביאליק. מדגמנת לראשונה בחייך? לא, מגיל 12 אני מדגמנת. מגיל 12? כן. זאת אומרת, יש ייעוד לכיוון תחרות מלכת היופי. הבנתי. אוקיי, בת כמה? אני מבין שאת כבר עושה את מה שדוגמניות עושות, את יוצאת עם כדורגלן. כן. באיפה משחק? בהפועל חיפה. ואת מתמצאת, את עוקבת, את הולכת, את מעודדת. ברור. הוא בטח לא ממש רוצה שתזכי. בטח שהוא רוצה שאני אזכה. כן, לא מכיר את החוקיות. בדיוק. יש חוקים מסוימים, והחוקים האלה צריכים להישמר, ואם תזכי... הוא יאלץ להתחלף במישהו אחר. בשחקן כדורגל אחר, בדרך כלל. כן, אבל מליגה יותר בכירה. ברור. אנה? לא. התנצלותנו הכנה לחבר של עדן. אנה, בת כמה? אני עוד חודש בת 21. מזל טוב. וזו לא הפעם הראשונה שאת ניגשת, נכון? ניסית וניסית וניסית? וואי, שלוש שנים אני מנסה. כן. ורק השנה החליטו להסתכל עליי. וואו, מה קרה עד עכשיו? לא יודעת, כנראה הייתי צעירה מדי, או שלא התאמתי עליהם או משהו, אבל בסדר, נלחמתי, וזהו, מה זה נלחמתי? מה עשית כדי להילחם? אני לא ויתרתי, אחרי כל ה... דמעות אפשר להגיד ואכזבות בסוף כאילו אמרתי שאני לא מוותרת לעצמי ושזה צריך לקרות מתישהו. למה? מאיפה הרצון הזה? מה את חושבת שיקרה אם תהיי מלכת היופי לשנת 2010? אני חושבת שזה סוג של חלום ילדות. אני זוכרת את עצמי כל שנה מסתכלת בטלוויזיה ואומרת אני פשוט רוצה להיות שם גם עם קטר, גם בלי קטר. מבחינת הנוכחות וה-20 האחרונות זה ממש עושה לי את זה. וואלה. סיוון? אני בת 20 וחצי, ממושב בית נחמיה. שזה יוצא איפה היום? ליד שדה התעופה. אוקיי. ואיך הגעת לתחרות? אמא שלחה תמונה באינטרנט. הגעתי למיונים, קיבלתי מכתב, ועברתי. בהסכמתך? את ידעת שיש תמונה? כן, בטח. או שהפתיע אותך? לא, זה היה בהתייעצות. מה זה? זה תמונות שלך? זה של כולכן? טוב, לא חושב. אז אמא שלך חלמה שתהיה דוגמנית, לא את חלמת שתהיה דוגמנית. לא, אני חלמתי לא דוגמנית, אבל אמא תמכה מאוד. למה את רוצה להיות דוגמנית? למה? אני חושבת שזה עבודה טובה וכיפית, ואם יש לי מה לתת ולהראות, אז... מסתבר לך שזה עבודה כיפית לכל הרוחות. מי מרמה אותן ככה? לא יודעת, קמים נורא מוקדם, מסתמים בתנאים לא תנאים, בדרך כלל בגדי קיץ, בחורף, בגדי חורף, בקיץ, לא אוכלים. אנחנו למשל הצטלמנו בבגדי ים, בשיא החורף, והיה פשוט קר, ועוד השפריצו עלינו מים, וזה היה כיף, זה חוויה, זה לא משהו ששוכחים. כאילו, מתי יצא לך להצטלם עם בגד ים בחורף? כמו שוויסורי. לא שוכחים. אני תמיד מצלמת אליי עם בגד ים בחורף. תמיד. זה התוכנית בוקר ב-4 בבוקר. תמיד. כשאנחנו באים, זה כדי... זה בגד ים, בדיוק, להתחמם. פרסם את זה בפייסבוק. מה... עכשיו לא מחפשו את זה. מה את עושה עכשיו חוץ מהתחרות? כלום, נח הרמון. נח הרמון? נח הרמון. אנחנו מוצאות הרבה אנרגיות וכוח, ועייפות מאוד. אנה, היה לך חיוך חשוד. זהו, היה לאן חיוך חשוד שאני חושבת ש... המילה נחה מזמן כבר לא קיימת אצלי. את עובדת במשהו? אני עובדת ברנואר, בראש פינה, תבואו. ואני כבר עובדת שם שנתיים. השתחררתי לפני 3 חודשים, אז אין לי את הלחץ. הייתי מש"קית מתנדבים. משהו שהומצא בצבא נראה לי. היה אבל אחלה תפקיד. כל התעסוקות הצבאיות אגב הומצאו בצבא. לא, משהו שממש אותו רגע נראה לי המציאו בבקום כשבאתי. ממש אותו רגע אמרו יאללה אנה משקית מתנדבים תפור עליה. אבל בסדר, בסך הכל ממש נהניתי, עשיתי כמה שעות. מה את עשית בצבא? אני באגף תזונה במחלקת אירועים, משרתת עדיין. בגף תזונה במחלקת אירועים? כן, אירועים בסיסיים, כל מי שיש אירוע, אנחנו דואגות לערוך ואוכל, ולעשות הכל מקושד ויפה. זה כאילו מחלקת קייטרינג צבאי? כן, בערך, משהו כזה. העורכת שלנו יושבת לנו על האוזנייה ואומרת כל הזמן, איך היא דומה לסיוון קליין? איך היא דומה לסיוון קליין? וואו, אני שומעת את זה אולי כל יום מאנשים שנתקלים ברחוב שלא מכירים אותי. מחמאה גדולה, תשמעי, בכל זאת. נכון. בחורה עם תעודות. יופי. תודה. שיהיה לכולכן בהצלחה רבה.